זוז מזרחה. אני מזמין לבמה את המנחה רן ברטל, מרצה לכלכלה ופרשן כלכלי, ואיתו יעלו ויבואו יהודית קצובר ונדיה מטר, ראשי תנועת הריבונות, אלרן רולס, יושב ראש מרכז הבנייה הישראלי, רותי שוורץ, סמנכ"ל רגולציה, רישוי ובנייה במנהל תכנון, ארוני נויבר, מנכ"ל החברה לפיתוח גוש עציון, ושלב פינה, רמת מועצה אזורית הר חברון. בבקשה. צהריים טובים. יוני כבר הציג את חברי הפאנל, אנחנו רוצים להיות יעילים ולגשת לעבודה. יש לנו בערך חצי שעה לפתור את בעיות הדיור של ישראל. אני חושב שזה מספיק. יש כאן חבר'ה מוכשרים, יכולים לעשות את זה. אבל מאוד מסקרן, אני לא יודע אם יצא לכם לראות את הקמפיין זזים מזרחה של תנועת ריבונות. מה? יש עכשיו סרטון. יש עכשיו סרטון, אז בואו נפתח בסרטון שזזים מזרחה, ואז נשאל עליו את השאלה, מאוד מסקרן. יש פתרון לבעיית מחירי הדיור. בשנים האחרונות מחירי הדיור זינקו בעשרות אחוזים. הערים נהיו צפופות יותר, הכבישים קוקים יותר, וזוגות צעירים לא מסוגלים לרכוש דירות. הפתרון? זזים מזרחה. בנייה במרחבי יהודה ושומרון תגדיל את ההיצע, תוריד את הצפיפות בערים ותוזיל את מחירי הדיור במרכז בכ-20% לפחות בתוך 5 שנים. המרחק בין ההתיישבות לבין מרכז הארץ הוא קטן. מדינת ישראל חייבת להחיל ריבונות על יהודה ושומרון, להקצות שטחים לבנייה ולהוריד את מחירי הדיור. ריבונות, זזים מזרחה ומורידים את מחירי הדיור. אוקיי, ראיתם. מאוד ישר לבטן, מאוד תמציתי. חותך, אבל השאלה שלי ברשותכם, אתם רוצים עוד פעם? השאלה שלי ברשותכם, נתחיל איתך, יהודית קצובר, אני את יהודית ונדיה מכיר הרבה שנים בתור פעילות בתחום החלת הריבונות, ואני רוצה לשאול אותך יהודית, ישר לעניין כמו שאנחנו עושים פה, התייאשתם מהאידיאולוגיה שאתם הולכים למכור לנו יוקר מחיה? וואי, אירן, אני פשוט לא מאמינה שאתה מתחיל עם זה, זה פשוט לא נורמלי. איזה, לקנות בית בארץ ישראל זה אידיאולוגיה? כן או לא? לבנות בארץ ישראל זה אידיאולוגיה? בטח. אוקיי. לחשוב כלכלה נכונה זה אידיאולוגיה? להסתכל על הצד החברתי ולהתחשב גם באנשי תל אביב זה אידיאולוגיה? ודאי. אין, אי אפשר בלי אידיאולוגיה, ולמדנו את זה עוד מעט בפרשת השבוע הקרובות, בפרשות השבוע הקרובות, באברהם אבינו. מה אברהם אבינו עשה? קנה חלקת אדמה. זה מה שהוא עשה. נדלן, בפורט, הסיפור מפורט בתנך. מה, התנך הזה הוא צריך להתעכב? כמה הוא שילם, כמה הוא אמר וכמה הוא חזר? אנחנו רואים מאברהם אבינו, כלכלה זה אידיאולוגיה. הוא יכל לשבת באוהל, להמשיך לקבל את האורחים מתל אביב, והוא יכל לכתוב הספד נפלא לאשתו שרה. לא, הוא קנה אדמה. ומה קרה? אין, האדמה הזאת היא נצחית. היא לנצח. ויקם השדה. אני מרשה לעצמי לפרש, מה זה ויקם? מלשון קוממיות, מלשון ריבונות, קנייה בארץ ישראל, ביהודה ושומרון, זאת ריבונות. אנחנו לא תנועה אידיאולוגית, סליחה, אנחנו תנועה אידיאולוגית, אבל לא פוליטית. למרות שאנחנו, אם אפשר להראות את השקף, המון פוליטיקאים, עשרות פוליטיקאים, חברי כנסת, תומכים בתוכנית שלנו שזזים ימינה. למה? תשימו את השקף. מזרחה. זזים מזרחה, וכמובן זה גם ימינה. כן. אוקיי, הנה, אנחנו רואים כאן חברי כנסת, עשרות חברי כנסת, שהם בעד העניין הזה של זזים מזרחה, כי מבינים שהנושא הזה של יהודה ושומרון ושל ריבונות זה הפתרון ולא הבעיה. ואתם בטח רואים גם כאלה שחסרים. כן.
אני לא רוצה לשאול, כן, אבל... כן. קודם כל אנחנו רואים כאן מפלגות מסוימות של הימין, כמובן. אנחנו לא רואים כאן מרכז, כמו שהם קוראים לעצמם, ולא רואים את כל חברי כנסת מהימין. נכון, אנחנו לא רואים את כל חברי הכנסת מהימין, ואלה שבאמת... או שנחשבים ימין. נחשבים לימין. אתם לא רואים כאן את שר השיכון אלקין, ואתם לא רואים פה את חברי באופן אישי גדעון סער, שיחד היינו בתחייה, וזה לא אומר שאם הם לא חתמו, וכל אלה שלא חתמו, שהם נגד, אלא פשוט, או שלא הספיקו, או שהיה להם שיקולים אחרים, אבל אין לי ספק שאלקין בונה ביהודה ושומרון, ואני מקווה שבממשלה הבאה אנחנו נראה עוד ועוד שמות, כי אין דרך אחרת מאשר לבנות ביהודה ושומרון. הרדיוס שאנחנו מדברות עליו במבצע של זזים מזרחה, הוא בעצם רדיוס של 30 קילומטר תל אביב. 30 קילומטר, שזה שום דבר. 30 קילומטר מזרחה, ולמה תל אביב? מה עם הנגב? ומה עם הגליל? ואני בעד. אנחנו בעד בנייה בנגב ובגליל. אבל אנחנו רואים שהצפיפות הגדולה ביותר היא בתל אביב. 9 פסיק, לא יודעת כמה, 9,000 איש על קילומטר 9,000 מרובע. 9,100 איש לקילומטר מרובע, זה הצפיפות זה, בתל אביב. כמה אתם חושבים שיש בעזה? כמה אתם חושבים שיש בעזה? תל אביב יותר צפופה מעזה. עזה זה 8.1 אולי, ערן? כן. 8.1. זאת אומרת, הבעיה המרכזית מתרכזת במרכז הארץ. תודה, תודה יהודית. עשית לי גם עבודה, ענית לי גם על כמה מהשאלות. ובמעבר אחד, אני רוצה דווקא לעבור לערן רולס, יושב ראש מרכז הבנייה. אתה ראית את הסרטון הזה של זזים מזרחה, את הבעיה של מחירי הדיור, אני קורא, אתה כותב על זה לא מעט, אגב, כל מי שקצת מתעניין בבנייה, אני מציע לו מאוד להירשם לניוזלטר שלך, של מרכז הבנייה, הוא נהדר, אני קורא שם את פרשת השבוע, בין היתר. אתה חושב, ערן, עד כמה הפתרון הזה של זזים מזרחה, הוא באמת פתרון לבעיית יוקר המחיה או יוקר הדיור לפחות. אני חושב שקודם כל, להגיד בעיה, זה לגמד את התופעה. כמה אנשים מהקהל פה חושבים שהילדים, ויש פה כאלה כבר שהנכדים שלהם, מסוגלים לקנות דירה היום בישראל? לא אכפת לי איפה. אף אחד לא מצביע. זה לא הצהרת הון. אבל הגענו למצב של זוג צעיר היום לא מסוגל לקנות דירה בכל חלקי מדינת ישראל, לא רחוק היום גם לא ביהודה ושומרון. מדינת ישראל הפכה, וזה מדינת ישראל, זה האוצר, זה הפוליטיקה, הפכה את תהליך רכישת הדירה לבאר נפט. קרקע, אני לא מדבר על איתמר ולא על הר ברכה. קרקע בקריית גת שעלתה עד לפני 18 שנה 30-40 אלף שקל לדירה, היום על אותה קרקע לוקחים 500 אלף שקל לדירה. וזה בגדרה, וזה שם יותר כבר, וזה בפולה, וזה בחדרה. וזה ביהודה ושומרון. וגם ביהודה ושומרון. מדינת ישראל, וזה משהו שחשוב לי, שפה אתם תדעו, מדברים פה פוליטיקה, כן ביבי, לא ביבי. חבר'ה, תקשיבו, זה לא מעניין. זה לא מעניין. אתם יודעים מה מעניין? להשאיר את הילדים ואת הנכדים פה בארץ. והיום לא רק העלות של הדירות. השכר דירה עלה ב-30% בשנה האחרונה. עלות הדירות, ואני רוצה להגיד לכם, אני לא מאמין ללשכה המרכזית לסטטיסטיקה, ולא לשמאי הממשלתי. אני עוקב אחרי מחירי הדירות, יש מקומות שמחירי דירות עלו ב-40%. על מה אנחנו מדברים? אי אפשר היום זוג צעיר
לא מסוגל להגיע לדירה, הוא צריך הון עצמי לפחות של מיליון שקל, וגם אם זה הון עצמי של מיליון שקל, הוא לא קונה דירה, הוא קונה חוב. דירה בקריית גת הייתה אמורה לעלות 700 אלף שקל, היא עולה 2 מיליון שקל היום. דירה בחדרה עולה יותר מ-2 מיליון שקל, 4 חדרים. אז אני מחזיר אותך לשאלה, האם זה הפתרון, זה... לזוז מזרחה? א', מי שמכיר אותי יודע שאני חושב שכל פינה ביהודה ושומרון, היא בדינה כמו פינה בתל אביב, בשרון, בגולן. אוקיי? ונמצאת פה רותי שוורץ, שבאמת ממנהל התכנון, סגנית ראש מנהל התכנון. סגנית רגולציה במנהל התכנון. שחוץ מכל מה שהיא עושה, הבייבי שלה זה רמת הגולן, שזה עוסק... נגיע אליה, נגיע אליה. ואני יכול להגיד לכם ש... אתם תפסיקו לדבר, אתם מדברים הרבה, פה מי שהגיע לפה מדבר הרבה עם נציגי, עם נציגיו בכנסת, ולא משנה מאיזה מפלגה. יותר עצמי פחות עם ארץ, יותר עם מקומות אחרים. שאלתם אותם במחירי הדיור, איך הם הולכים להתמודד? מישהו מכם שאל אותם, או עניין אתכם כן ביבי או לא ביבי? מישהו מכם שאל איך הילדים שלכם, הנכדים, הולכים לקנות דירה? אתם קולטים שאין שום סיכוי לקנות דירה היום בישראל? רק תזכרו משפט אחד ממה שאני אומר, זה כל מה שאני רוצה. אם אתם תצאו מפה ותזכרו את המשפט הזה, היה שווה לי לבוא לפה. 65% מעלות דירה חדשה הולך למדינה. דרך קרקע, מע"מ, היטלים, מיסים, מערכת רב שכבתית. היום יש מדינה עשירה ואנשים עניים. זוג צעיר היום קונה, וזה לא זוג צעיר, זוג שגר היום בדירת 4 חדרים, המשפחה גדלה, הם כלואים בדירה. לא יכולים לזוז מטר, כי לקנות דירה של עוד חדר זה 500,000 שקל. גם באזורים רחבים ביהודה ושומרון. ולכן, בוודאי שאני בעד הבנייה ביהודה ושומרון. וכמה שיותר, וכמה שיותר, וכל דירה שנבנית בישראל היום, כל דירה שנבנית, זה מקום ל... אני מדבר, זה לא דירה, צריך פה 100,000 דירות בשנה. היום הרבה חבר'ה לצערי, ואני לא מאלה שהם הבכיינים שבוכים, על אלה שעוזבים את הארץ וכולי. חבר'ה, אנחנו מאבדים ילדים לחול. אתם יודעים, זה קהילה צמחה פתאום בקפריסין? אומרים, אני חצי שעה טס מפה. אני גר ברבע עלות דיור, מאשר אני גר לא בתל אביב, בפריפריה של תל אביב. אנחנו הגענו למצב חירום. זה סרטן שאוכל את החברה בישראל. זה ישפיע על זה יקטין את הילודה, המשפחות יהיו יותר קטנות, זה משפיע על רמת החיים, על אפשרות לתת חינוך לילדים, חוגים לילדים שיגורו בדירות האלה. היום אנשים לא קונים דירה, קונים חוב. תודה, אירן, ונזכיר, רק נוסיף על כל הדברים החשובים שאמרת, אנחנו מונעים עלייה לארץ. של יהודים, חבר'ה, זה שלא הכל. מסוגלים לקנות פה. המדינה פשוט למדה שיטה, וזה לא, אני לא מדבר, זה לא מפלגה זו או אחרת. המדינה למדה שיטה, ואם אתם, כשאתם פוגשים נבחר ציבור, לא תשימו לו את זה באג'נדה שלו, והוא ימשיך לבלבל לכם את המוח על כן ביבי, כן קואליציה 61, לא קואליציה, בינתיים איזה מחיר הילדים שלכם משלמים? איזה מחיר אתם תשלמו? תודה, אירן. רוני נויבר, מנכ"ל החברה לפיתוח גוש עציון, אבל ביקשתי ממנו שידבר על היוש בכלל, ולא רק על גוש עציון, ואתה מהשטח, גם מאיש עסקים, ספר לנו לא מהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, אלא ממה שאתה רואה, מה קורה למחירי הדיור ומחירי השכירות בגוש עציון, ביהודה ושומרון. אני מאוד שמח, לפני 4 שנים, כשאני התחלתי פעם ראשונה, הגעתי לוועידת בשבע להתיישבות, ובאמת לפני 4 שנים התחלתי לדבר על חוצים את הקווים, אני זוכר, זה היה המצגת הראשונה שלי. האג'נדה שלי לבוא לגוש עציון, לחברה לפיתוח גוש עציון, לחצות את הקווים מהתחום העסקי לציבורי, זה היה לחצות את הקווים ולהגיד ברש גלי, יוש זה הפתרון. ומה שאירן אמר מהבטן, זה בועט לכולנו בבטן, ויוש... זה חלק מהפתרון, חלק אמנם אולי 10% מהפתרון, כי המיסים וכל הדברים האלה באמת 65% זה לא יאומן. אני חושב שגם שיטת המכרזים, שכל מי שנותן
לקרקע את הסכום הכי גדול, הוא זה שהוא הרי מגלגל את זה לילדים שלנו, שישנו את שיטת המכרז. זה תשובה גם יוש זה הפתרון, וגם כמה ניואנסים, במקום לעשות כל מיני הגרלות וכל מיני דברים כאלה, שיש כאלה שזוכים, אבל רוב האנשים לא זוכים. אז אנחנו רוצים ואנחנו מצליחים, מתחילים להביא לא רק אנשים לגור ביהודה ושומרון. וזה משהו מאוד גדול, אנשי עסקים, שבאים ומגלים את יהודה ושומרון היום, ויש תנועה מזרחה, והתנועה הזאת פותרת הרבה דברים שמדינת ישראל מתחילה ללמוד, זה זיהום אוויר, פקקים, האזורי תעשייה שלנו מתמלים בשנייה. היום כבר זה לא מילה גסה להגיד אזור תעשייה ביהודה ושומרון, ואנחנו עושים את זה על ידי מהפכה כלכלית שקטה, בשקט, ואנחנו מצליחים להביא את כולם אלינו. אז מה קורה למחירים שם? אנשים באים, יש הענות לפרויקטים שאתם בונים. לא, יש הקפאה, יש מאוד, המינהל האזרחי לא מאפשיר כל כך מהר קרקעות, וכל ההיצע וביקוש, גם ביהודה ושומרון, המחירים עפים למעלה, וזה עצוב מאוד, עצוב. אתה יכול לתת דוגמאות למחירים, לתזוזה של מחירים? רק אנחנו, אצלנו בנווה דניאל, עכשיו בונים, מוכרים כבר דירות ב2 מיליון שקל. יש בנעל, בקיצור, בכל נעימת, בכל מקום, המחירים עפו לא 19%, אלא הרבה יותר מזה. אל תאמינו לנתון הזה, זה לא 19%, זה 30%. תנקו מחיר מטרה, תנקו את כל המבצעים האלה, זה 30% יותר. ושקט, וגם עכשיו כל הנושא של המשכנתאות, זה עוד עוד. אז אנחנו נחזור אליך כמובן, רוני, אבל נבקש לשמוע את רותי שוורץ, המנכ״ל רגולציה במנהל התכנון. רן כבר עשה ספוילר שיש לך בייבי ברמת הגולן, אז אולי תפתחי בתכנון ברמת הגולן לפני ש... צהריים טובים לכולם. הממשלה קדמה החלטת ממשלה מאוד חשובה בנובמבר 2021, ושרת הפנים ככה דחפה את הנושא, שבעצם להאיץ את גידול האוכלוסייה הדמוגרפית במועצה האזורית גולן ובקצרין. אנחנו מדברים על הכפלה של התושבים עד לשנת 2025, ובמסגרת ההחלטה הזאת התקבלו החלטות לגבי קידום של שני יישובים חדשים ברמת הגולן, הקמה של ועדה מיוחדת, שוועדה מיוחדת זה משהו, זה יצור שהוא גם ועדה מחוזית וגם ועדה מקומית, כדי להאיץ את התכנון ואת הפיתוח בתחום היישובים, ככה שזאת החלטה שמאוד, מאוד, היא שמה גם את כל המשאבים ואת התשתיות האחרות, בין אם זה תיירות ותעסוקה ותשתיות נוספות שנדרשות לתוספת האוכלוסייה הזאת, זאת החלטה מאוד משמעותית בעיניי, ואני ככה, יש לי נפלה בחיקי הזכות לקדם אותה מקצועית, וגם להיות כרגע יו"ר הוועדה המיוחדת. אז בהחלט אנחנו בשלבים של הקמה של הוועדה, כדי להרחיב את היישובים החדשים. אני אגיד שהמועצה הארצית לתכנון ובנייה גם דנה בהקמה של שני היישובים החדשים, המליצה לממשלה לקדם אותם ולאשר אותם, ואנחנו מחכים לממשלה חדשה כדי שזה ככה יבוא, תתקבל החלטה נוספת. אז בהחלט רמת הגולן, אנחנו מקדמים שם את הפיתוח. אני רוצה טיפה, אם אפשר להרחיב את היריעה. אני, כן, הלוואי ובהצלחה. רק אולי לפני שאת ממשיכה להרחיב את היריעה בעניין רמת הגולן, תעשי לנו סדר קצר פה, במה התחום האחריות של המנהל, עד כמה אפשר להאשים אתכם ב-11 שנים שלוקח להתחיל לבנות, ומאיזה שלב אפשר להאשים מישהו אחר? טוב, אז בהחלט התהליכים של גם התכנון וגם הרישוי לוקחים הרבה זמן, ואנחנו עובדים לקצר אותם, עובדים חזק. אנחנו, מנהל התכנון בעצם זה הגורם המקצועי שמתווה ומנחה ומקדם את מדיניות התכנון ונותן את את היכרות התכנון למוסדות התכנון, שהם בעצם מקבלים את ההחלטות. אנחנו מדברים על מערכת היררכית, יש מוסדות תכנון מחוזיים שהם בעצם דנים ברוב התכנון, ויש מוסדות תכנון מקומי וועדות מקומיות שהם בעצם דנים בתוכניות בסמכות מקומית ותרי בנייה. אתה צודק, התהליכים לוקחים זמן, עם זאת, ואפרופו... לפי הבנק העולמי, הם לוקחים יותר זמן מכל מדינה מפותחת בעולם בערך.
אז אתה צודק, אני אומרת, מצד אחד הם לוקחים זמן, ואנחנו, כפי שגם חלק מחברי וחברות הפאנל דיברו, אנחנו הולכים ונהיים יותר צפופים, אני גרה בגבעתיים, זו העיר השנייה בצפיפותה בארץ, ולכן על כל פיסת קרקע יש אינטרסים שונים, והם באים לידי ביטוי וגורמים שונים שמשפיעים על הלכי התכנון. מצד שני, אני אציין ויומר שאנחנו עובדים קשה מאוד על הקטנת הלוחות הזמנים. דיברו פה מקודם גם על ההיצע, אז אני אגיד ש-2021 ו-2022 זה שנה וחצי של היצע מאוד גדול של יחידות דיור בהיתרי בנייה. אנחנו מדברים על בערך 76,000 יחידות דיור בשנת 2021 בהיתרים ו-40,000 יחידות דיור במחצית הראשונה של שנת 2022. לגמרי אנחנו עובדים על הגדלת ההיצע. ואולי עוד מילה על היום המיוחד, היום זה? כן, היום אנחנו, אפרופו הגדלת ההיצע, היום נכנס התהליך של מורשה להיתר, כלומר אדריכל רשוי, היום כל התהליך של הרישוי מתנהל בוועדה המקומית, והיום אחרי ששרת הפנים חתמה על התקנות, היום זה יום התחילה של מורשה להיתר, זה אומר שאדריכל רשוי, הנה בבקשה, אדריכל רשוי יוכל להוציא היתר בנייה לפרויקט של עצמו, יש כל מיני עקרונות בתהליך, וזה כרגע וולונטרי, כלומר הרשות המקומית. יש גם הרבה אותיות קטנות, אל תתלהב. נכון, יש אותיות קטנות. הרוני, לא חל על איוש. כמו בכל רפורמה טובה, יש גם אותיות קטנות, אבל זה בהחלט פתח מאוד משמעותי, עם אפשרות לקצר את התהליך בחצי שנה, וזה בהחלט נכנס היום. אוקיי, אז אני רק רוצה להגיד משהו, מנהל התכנון וגם רמי, וגם הרשות להתחדשות עירונית, משרד הבינוי, יושבים שם אנשים, אני לא ידוע כאיזה חנפן גדול, יושבים שם אנשים עד שעות מטורפות של הלילה. הבעיה היא לא המשרדים האלה, הבעיה היא אתם. וזה משהו שאתם חייבים להבין את זה. כל עוד השיח שלכם ברשתות החברתיות, במפגשים עם הפוליטיקאים, לא יהיה בנושאים האלה, לא באמת היכולת, אני יודע כמה רותי וכל הצוות של מנהל התכנון ורמי רוצים, ברגע שרמי נמדדת רק על כמה כסף היא מצליחה לגבות על כל קרקע, ועל כל הבירוקרטיות שרותי בתור סמנכלית רגולציה נלחמת בהם כל הזמן, ברגע שזה יגיע מלמעלה, אתם תראו הרבה דברים משתנים. אוקיי, אנחנו נסיים רק את הסבב ברשותך. שלב פימה הוא ראש מטה של מועצה אזורית הר חברון, אבל הוא גם צעיר השבט כאן, על הבמה. כן, שלב, כמה דירות יש לך בינתיים? סתם. הרבה מאוד, אני לא יכול לחשוף את זה. אני באמת רוצה להיכנס, קודם כל לבוא ולומר שאני חושב שעצם הדיון הזה בעת הזו זה דיון אקוטי, נצרך וחשוב. אני באמת הצעיר שבחבורה, מאחוריי עומד שבט שלם של הילדים שלכם או של הנכדים שלכם. שעומדים לבוא לגור אצלכם בקרוב, כן. מוזמנים בשמחה, ביתי פתוח. לא, או אני אומר הילדים, הולכים כן. יותר ויותר לגור אצל ההורים, זה לא צחוק, זה קשה לגור עם בית משלך, זו השאלה. לחלוטין, אני בא ואומר, בסוף גם הדיון סביב הנושא האסטרטגי בחשיבותו בהיבט הלאומי של זזים מזרחה, הוא דיון חשוב ונכון, אבל אני חושב שבסוף הוא לא מספיק נותן את המענה. כלומר, הוא כן מקדם אותנו איזשהו שלב קדימה, אבל אני לחלוטין מתחבר לדברים שנאמרו כאן לפניי, שגם היום ביהודה ושומרון בתים לא נמכרים בסדר גודל של המחירים שנמכרו בעבר, והם דומים ומשתווים לחלוטין, כמעט אפשר לומר, בהרבה מקומות, למה שבעצם מוצע בכלל מדינת ישראל הרחבה. ואני מצר על כך, אני חושב שבסוף, אם פעם הדיון היה דיון גם אידיאולוגי, וגם דיון בהיבט, מה שנקרא, בחשיבותו להגיע ולהתיישב, היום גם נהיה דיון כלכלי. ומבחינתי זה רק נותר לי לצר על כך ולהגיד שמבחינתי הדור שלנו באמת עומד סביב סוגיה נורא מורכבת שצריך לתת עליה את הדעת ולא למתין דקה אחת, לא רק במשרדים ממשלתיים עד השעות הקטנות של הלילה, גם באמת מול הפוליטיקאים, מול הדרג המדיני שייתן את המענה בנושא הזה. רק לסבר את האוזן, אנחנו מדברים על כ-140 עד 150 משכורות ממוצעות לרכישת דירה ממוצעת היום, לעומת מה שאנחנו הכרנו
לפני שני עשורים בלבד, 110 משכורות חודשיות לרכישת דירה. זה לא דברים באלמה, שתבינו שזה באמת בועה שעומדת להתפוצץ בפנים, ושימו לב שיש לנו כאן פאנל מאוד מאוזן, שלוש נשים, שלושה גברים, נכון, ועל אחת של עוד... ככה זה אצלנו, שוויון זה... שוויון זה אנחנו. יש פה חילונית מחמד וחילוני מחמד. וגם, כן. אוקיי. אם יהיו הרבה חילונים כמוך, ערן, אז מצבנו טוב. עכשיו, לא דיברנו איתך, נדיה, גם את פרטנרית בתנועת הריבונות, ויש לך, ראיתי מחקר שאתם מציגים, מדהים, על בעצם שטח של 100 קילומטר מרובע, שאפשר לבנות בו מחר ולהגדיל את ההיצע שלנו. ספרי לנו. אז ערן, אנחנו נשים את השקף עוד שנייה, נעמה, עוד שנייה, אבל בסדר. יפה. ערן, אני אצטט אותך. כותרת משנה לפאנל הזה, הוא באמת חייב להיות המשפט שאתה תמיד מזכיר לנו, והתחלת עם השאלה ליהודית, כשאידיאולוגיה היא נכונה, היא מתלבשת גם על כל הרבדים הפרקטיים של החיים. והאידיאולוגיה, וזה אומר גם על הכלכלה. אנחנו מכירים את האידיאולוגיה של כולנו כאן, ארץ ישראל שייכת לעם ישראל, אסור לוותר על אף שעל, וארץ ישראל חייבת להיות תחת ריבונות ישראל. זה האקסיומה. ואז מה עושים? יש אקסיומה כשהיא ברורה לנו, כשאנחנו יודעים על צדקת הדרך. אז אנחנו יושבים עם האקסיומה הזאת, ואז מתכננים את התכנונים. לכן הקמנו ב-2011 את תנועת הריבונות, כשהבנו שלימין עד אז היה רק תוכנית אחת, להגיד לא לשמאל, לא לשתי מדינות, לא לתת להם רובים, לא לחלק את ירושלים. אבל מה היה? כן, היינו במבצעים על כל מיני גבעות, וזה היה מאוד מוצלח, גבעונת פה, גבעונת שם, אבל בינתיים הערבים מהרשות הפלסטינית השתלטו על עשרות אלפי דונמים, ואנחנו היינו על גבעונת קטנה. כמובן שהתיישבות על כל מקום היא מאוד חשוב, אבל ב-2011, באמת יהודית חשבה על זה, צריך תוכנית יותר גדולה לרומם, לעלות מדרגה, וגם לדחוף תוכנית מדינית. והתחלנו עם תוכנית הריבונות. אחרי כמה שנים, כשהנושא של ריבונות עבר לקונסנסוס, כי בהתחלה גם במחנה שלנו קצת גיחכו, אבל הבינו אחר כך שצריך תוכנית, הבנו שזה לא מספיק להגיד ריבונות, אלא צריך גם לצלול לפרקטיקה. אם זה בנושא אחר, ואז הבנו שפתאום אנחנו רואים שהריבונות עונה על כל מיני בעיות שיש במדינה. לא נדבר על זה באריכות, זה כנס אחר, אבל יש בעיה דמוגרפית בירושלים, אז יש תוכנית של ירושלים רבתית להוסיף עוד 250 אלף יהודים, ולא תהיה בעיה דמוגרפית, זה כנס אחר, חברינו בבשבע וערוץ שבע. ואז יש את הבעיה האקוטית שאתה, כולנו פה, אתם דיברתם עליהם, של בעיית מחיר הדיור, ואמרנו, נצא עם התוכנית זזים מזרחה, ואמרנו, אי אפשר לצאת עם רעיון בלי מחקר. וכולכם קיבלתם עכשיו ביד תקציר של המחקר שאמציה סמכאי עשה, ורצינו שהוא... דוקטור אמציה סמכאי, מכון לכלכלי, נכון. יחד עם עוד חוקרים. כן. רצינו לשמוע האם נכון שאם אנחנו בונים בצורה מסיבית, לא 700 יחידות דיור, אבל הרבה יותר ביהודה ושומרון, האם זה יוזיל לא רק ביהודה ושומרון, אלא גם בתל אביב, זה החידוש. ומתברר שכן, וכמובן שאין זמן לקרוא את הכל, רק ממש בקיצור. רק תספרי לנו על הריבועים האלה שאנחנו רואים בשקף, נדיה. בעצם, עוד שנייה אני מגיעה לשקף. מחירי הדיור, כותב פה, עלו ב-100% בעשר שנים האחרונות. למה? בגלל חוקי היצע וביקוש. אנחנו לא נשות כלכליניות, אבל מבינים את זה כל אחד עם השכל הישר. כדי להגדיל את ההיצע, צריך קרקעות. אז חבר'ה, איפה יש קרקעות? מתברר שיש... וכפי שיהודית אמרה, עם כל הכבוד לנגב ולגליל, מאוד חשוב ליישב שם, אבל מה לעשות שרוב האנשים רוצים לגור בין גדרה וחדרה? האם יש מקום? אז מתברך שכבר היום, הערב, אפשר להתחיל לבנות... תחזירו את השקף. רגע, איפה השקף? עכשיו מגיעים לשקף. אפשר להתחיל לבנות חלופת מערב השומחות. תחזירו את השקף, בבקשה. מספקת 100 קילומטר מרובע זמינים לבנייה. תגידו, מה זה 100 קילומטר? אתם... מי יודע כמה קילומטר מרובע זה גוש דן? לא ידענו עד אתמול בערב. 52 קילומטר מרובע. כשאתם שמים את גוש דן, תל אביב, פתח תקווה, בני ברק, רמת גן, גבעתיים, ובכלל זה פארק ירקון וכו',
מגיעים ל-100 קילומטר מרובע, ומתברר שיש שטח פנוי מערב במערב השומרון, בו אפשר כבר להתחיל לבנות, וכתוב פה במחקר מאוד פשוט, שני משפטים אחרונים, פיתוח הקרקע ושיווק קרקעות לבנייה במערב השומרון, בהיקף של 25 אלף יחידות דיור בשנה, זה יוזיל את הכל, השורה התחתונה, נגיע לשורה התחתונה, כי זה ממש המהפכה. אנו מעריכים כי מימוש התוכנית יוריד את מחירי הדירות במרכז, בשיעור של 35-45%. כמובן שאם בונים באופן מסיבי, אם בונים באופן מסיבי באותם 100 קילומטרים רבועים שהם במרכז הארץ, רק מזרחה, כמו שאומר הקמפיין שלכם, אז בנייה מסיבית שם תגדיל את ההיצע, והגדלת ההיצע תביא להורדת מחירים. והקרקעות נמצאות, זה שם, זה לא משיחי. היא תביא להורדת זה מחירים. זה לשים את האידיאולוגיה בפרקטיקה. נכון, היא תביא להורדת מחירים לא רק כמובן ביוש, אלא גם ביתר היישובים במרכז הארץ. אנחנו נגיע לשאלות. אחרי הבחירות, משפט אחרון, אנחנו מקווים שנוכל לבוא לכל אחד בממשלה, שבעזרת השם תהיה ממשלה לאומית, שתרצה לדחוף את הריבונות, ולהגיד, הנה, יש תוכנית. רוני. נניח שבעזרת השם תהיה כאן ממשלה שיש לה אומץ לבנות מה שמדברות יהודית ונדיה כאן, מה שאנחנו רואים בשקף. יש היענות לציבור להגיע לגור באזור המסומן פה? יש היענות ענקית, רוב היישובים מוכרים את הדירות גידול טבעי קוראים לזה. אפילו לא צריכים שווה כל כך החוצה. אבל אני רוצה רגע להזיז את הכל החוצה. אבל אני שואל על החוצה גם. כן. אז אני אומר משהו על גבי מדינת ישראל היום. הרי דיברנו כל הזמן עכשיו, אתה צעקת על הילדים שלנו, וכל... יש שלוש רגליים שצריכים לקיים פה. שלוש רגליים. אחד, יוש זה הפתרון, כי ייתן יותר מענה להיצע וביקוש. שתיים, לשנות את שיטת המכרזים, לא רק מי שנותן הכי הרבה כסף, זה מאוד מאוד קריטי. שלוש, עם ישראל חכם, יודע איך לעשות את זה, להוריד את הרגולציה במקום 10 שנים, שיקח 4 שנים לבנות שכונה, וזהו זה. ואז נצליח להוריד בלי כל מיני מבצעים אחרים שאנחנו מנסים לעשות, וכל איזה שר בא ועם כל מיני דברים כאלה, צריכים לקחת ולהישען על השלושה הרגליים האלה, וזה יצליח אם נתמקד בזה. טוב, רוני אומר זזים מזרחה, ועל זה הוא מוסיף עוד שניים, רגולציה והמכרזים שצריך להרגיע אותם. לשנות את השיטה. לשנות את השיטה שלהם. אז אני חוזר אלייך, רותי. את מתחברת למה שהוא אומר, או אולי יש לך בשורה בעניין של הרגולציה. אז אני אומרת שעוד פעם, אנחנו עובדים קשה על הפחתת הרגולציה, אתה לגמרי צודק שזה אחת הרגליים המשמעותיות בהגדלת ההיצע והורדת המחירים. כמו שאמרתי, היום נכנס הנושא של מורשה להיתר, אנחנו עובדים גם על מתווה של ביטול הקלות, הקלות זה בעצם סטיות מתוכניות, ואפרופו, אורך הזמן של היתרי בנייה מאוד מתארך, כי אנחנו מדברים על עוד פעם, מסע ומתן ואלמנטים של תכנון בתחום, בתהליך של רישוי שאמור להיות טכני. אנחנו מדברים על איך כותבים את התוכניות, את הטבעות, בצורה בהירה ובצורה שתאפשר הוצאה של היתרי בנייה בזמן מהר. אנחנו מדברים על תוכנית היתר במסגרת רפורמת שקד לחלופת תמ"א 38. כלומר, אנחנו באמת מדברים על סל של כלים, ואנחנו פועלים והם יוצאים לדרך, סל של כלים שיאפשרו הפחתת רגולציה, ייעול התהליך. אתם מודדים את זה? כמה זמן זה לקח לפני 20 שנה, 10 שנים, היום? אנחנו מודדים את זה, למרות שיש מקורות מידע שונים, אנחנו מודדים. היום אנחנו מדברים על בערך 440 ימים להוצאת יותר, לפי מבקר המדינה, 440 ימים להוצאת יותר בנייה עם הקלות. בהחלט אנחנו רוצים להוריד את המספר הזה. כמו שאמרתי, גם מורשה להיתר יכול לקצר בחצי שנה, וגם ביטול הקלות יכול לקצר את התהליך הזה, ואנחנו לגמרי שם. אוקיי, תודה. אני רוצה לחזור אלייך, יהודית, כן. עם שאלה מאוד מסקרנת ששמעתי. עד כמה מקבלים היום אתכם כתנועת ריבונות, לא ביהודה ושומרון, אני מדבר בתל אביב, ברעננה, בהרצליה?
בסקרים האחרונים שעשינו, זה היה לא בשנים האחרונות, זה היה לפני שנתיים, עשינו סקר בתוך הציבור הימני בכל הארץ, אז 75% הם בעד החלת ריבונות, ובציבור הכללי, לא הימני, 73 נגד מדינה פלסטינית. ונדמה לי שעל זה עומד גם נושא הבחירות היום, האם ארץ ישראל או האם מדינה פלסטינית. זה קצת לא מסתדר עם עם ההצהרות של המפלגות, אתה אומרת 73% מהציבור מתנגד למדינה ערבית ביהודה ושומרון? 73% מכלל הציבור היהודי מתנגד למדינה פלסטינית. אז למה הם מצביעים לכאלה שזה הדגל שלהם, מדינה פלסטינית? אז בשביל זה אנחנו כאן היום להבהיר את זה ולהצביע למי שמצביע בעד ארץ ישראל. זה מאוד פשוט לדעת איזו ממשלה להקים, לראות מה היה. היה לנו שנה של ניסיון שראינו מי מקים עם ערבים וגופים לא ציונים, ומי עם דואג לנושא של מדינת ישראל, ארץ ישראל. אני רוצה אבל כן להיות אופטימית ולראות את הטוב. קראתי את כצלה בשבת. בעיתון בשבע, האכסניה שלנו כאן, ותודה רבה. כבר ביהודה ושומרון יש מעל 500,000 יהודים, שזה מספר אסטרונומי, אם להתחשב בכל הקשיים, המדינים, הביטחוניים, כל מה שקורה, הרי אנחנו שומעים חדשות, ובכל זאת אנשים רוצים לחיות ביהודה ושומרון. אז יש לנו מעל 500,000 ביהודה ושומרון, 350 בשכונות החדשות של ירושלים, 20-25,000 ברמת הגולן, רות, אני צודקת? כן. אנחנו צועדים קדימה, נהדר, ולא יעזור שום דבר, בסופו של דבר הכל ילך לקראת הנושא הזה של ארץ ישראל, שזזים מזרחה. אנחנו רואים מדינות שנאבקות על שטחים, יוצאים למלחמה בשביל שטחים, אנחנו בחיים לא נוכל לוותר על שטחי ארץ ישראל, על העתיד של עם ישראל. יש 7.5 מיליון יהודים היום בארץ, ויש כמות הזאת בגולה, ואנחנו צריכים להתכונן. זה המהלך הציוני של קיבוץ גלויות, של בנייה בארץ ישראל, ובעזרת השם, זה לפני, ברור יעשה. בעזרת השם. אנחנו לפני מילת סיכום, כן, מישהו יכול לענות על זה? קראתי מחקר של מכון שילה, של פורום שילה מקהלת, ובהחלט הקרקעות לערבים הם עולים, אני לא זוכרת את המספרים מדויק, אבל בהחלט הם מקבלים את זה במחירים הרבה יותר זולים מה שהיישובים היהודיים. אין ספק ומה בזה. ומה שהם לא מקבלים הם פשוט בונים. אני אשמח לקבל את הטלפון שלך ולעדכן אותך במספרים מדויקים. יפה, מדויק. אז מילת סיום רגע, כסף, אני אבקש גם ממך. זה גם בשטח C. הממשלה הזאת נותנת בשטח C לפלסטינים לבנות. זה פשוט עזוי. זה הדבר הכי גדול. אם אתה שואל, עזוב כסף. בשטח C נותנים לפלסטינים היום לבנות. נכון, זה לא כל כך הנושא שלנו, אבל ראוי להזכיר אם ציינת שיש בנייה אסטרטגית של ערבים בשטח C שבונים מתוך מחשבה אסטרטגית ולא ספורדית כמו שמציגים את זה. מילת סיום, בואו ניתן לכם את הבמה לשווק את עצמך, תתחיל אתה לסיום שלב, תמכור לנו משהו על מועצה אזורית, למה לבוא לגור במועצה אזורית הר חברון? טוב, אז אצלנו מי שרוצה לבוא ולהגיע צריך לעבור רשימת תמתנה ארוכה מאוד, ברוך השם. באמת כל פיסת קרקע וכל בית שמשווק כבר נמכר, אבל בעזרת השם, אם התוכנית הזאת תמשיך מזרחה גם פנימה אלינו, אז נשמח שתגיעו לבקר ולגור, בעזרת השם, בשמחה רבה. אהרוני, תמכור לנו את גוש עציון. גוש עציון לא צריך למכור, אנחנו, הגלים מגיעים אלינו, וברוך השם, עם ישראל מתחיל לגלות את המזרח, ושפו למה שאתם עושות. תודה רבה לכם, ליהודית רגע, ונדיה. רגע, אפשר להגיד תודה רבה לבשבע, תודה רבה לערוץ שבע, תודה רבה לנוער ריבונות ולחברותינו מתנועת הריבונות שבאו במוניהם. ותודה. אפשר לסיים בסרטון קטן, ותודה לך כמובן לכל מי שהגיע. סרטון קצר קצר. תכף אנחנו מסיימים עם סרטון, אבל תכף גם נגיד תודה לערן רולץ ולרותי שוורץ.
ולאהרוני נויבאייר, ואנחנו מסיימים סרטון, ותודה לכם, ולהתראות ביהודה ושומרון. גז הארץ, רמת גן, חדשה מהניילונים, אין דברים כאלה. אוקיי, כמה רוצים עליה? 1,850,000. לשלושה חדרים? כמה? מאז שמדינת ישראל החלה את הריבונות ביהודה ושומרון, ההיצע גדל, המחיר ירד. אבל אמרו לנו, יוקר המחיה, עליית מחיר הדיור. זה 2022, אין את זה יותר. החלת הריבונות על שטחי יהודה ושומרון תגביר את היצע הדירות, תוריד המחירים בכ-20% תוך 5 שנים, תוסיף אלפי עבודות ותזניק את כלכלת ישראל. יש פה שטחים פתוחים ככה לילד? שטחים? כבר אין דבר כזה. זזים מזרחה, זה כלכלי למדינת ישראל.